לא מבינה. מה? לא מבינה עברית כל כך טוב. בכלל או קצת את יודעת עברית? לא כל כך. לא כל כך. פצע, את יודעת מה זה פצע? טוב, בסדר, אני אתקשר. מה זה לאיש? אני מתקשרת שהוא יתרגם עברית, אמרית. אני ראיתי שגם אליי באת השבוע פעמיים, וגם לרופא הקודם שאת מתארת, ראיתי שבאת אליו הרבה פעמים. יש עוד סיבה בגללה את באה אלינו? כי כאן מקשיבים לי. אני באה ואני מספרת הכל, ומקשיבים ויש תגובה אפילו. אני מקבלת עזרה יותר טובה, התרופה יותר טובה, כי בשום מקום אחר לא מקשיבים. זה לא פשוט, אבל אני רואה כמה זה מורכב. אבל בואו אני אספר לך, יש לנו כאן במרפאה דיאטנית. והיא יודעת, וזה חלק מהעבודה שלה, לבדוק את הדברים שאתה אוכל, ולהציע לך חלופות לא יותר יקרות, אבל יותר בריאות, שיכולות לשנות את התפריט שלך. ואני מדגישה את זה עוד פעם, זה חשוב לי שאתה תבין שאפשר לעשות שינויים בלי שזה יפגע בכיס שלך ושל מיכל. ואני רואה כמה זה רגיש. זאת המחלה. אין לו מספיק אוכל. את נותנת לו מספיק אוכל? כמה כל פעם הוא אוכל? כמה כל בקבוק? כמה? 100, 150? כמה את נותנת לו כל פעם? הוא אוכל כמה בערך? יש לך בקבוק? הוא אוכל כן. ככה? ככה? בדיוק ככה? טוב? רק בצורה אחרת. ובדיקה ממש פשוטה, מהירה ולא כואבת, אין לכם מה לדאוג. שוב אני אומר, אני לא בטוח שזה נראה לי, אני חושב שאולי אנחנו קודם נתייעץ עם הרב שלנו ונקבל החלטה בעניין הזה. מה קשור הרב לכאן? מה זה, לרב היה סרטן הרמונית לרב שלך? מה, הוא מבין בדברים האלה? המלצה שלי היא לעשות את הבדיקה כמה שיותר מהר ולא להתמהמה מהדבר הזה. ומשקפיים לא קודרות אבא, בונז'ור. דדאווה. תרופה, הוא רוצה תרופה. אנחנו נשאל אותו כמה שאלות. אתה תתרגם לנו, אבל תתרגם בדיוק. זאת אומרת, הרופאה תשאל, ואתה תשתדל להיות הכי מדויק שאפשר. לא, תספר סיפורים, רק כדי שנוכל להבין בדיוק. זה שלי, אתה לא מבין כלום אתה. כלום. בסדר, אז תגידי לי, אבל מה הבעיה? אני לא מבין, יהיה לך יותר נוח. לא. את לא רוצה ללכת לפיג'מה? מה הבעיה? למה את מעדיפה להישאר עם הבגד הזה? אתה לא יודע, זה אני. מבין? זה אני עמד. זה כמו, איך אני אגיד, זה כמו תעודת זהות, זה אני.